טוב, זכות רבנו הקדוש והנורא, זכות כל הצדיקים, יהי רצון שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו דיבורים מהצור העליון, שנזכה שהקדוש ברוך הוא יאיר את עינינו בתורתו הקדושה, ייתן לנו לחזור בתשיבה שלמה ואמיתית, להתעורר בשנתנו הרוחנית והגשמית, נזכה בעזרת השם יתברך להתקשר כל הנשמות שלנו, כולנו לקבל דיבורים מהצור העליון. חשוב לכל הצדיקים, בפרט לרבנו נחמן אלפגה, אמן כן יהי רצון. שבוע שעבר בסייעתא דשמיא למדנו סיימנו בעצם שבן המלך פגש את אדם היער. לא ביארנו את הנקודה הזאת, נתחיל את הסיפור בנקודה הזאת. רק נקדים שלפני כן למדנו שהוא עלה על אחד העצים והוא פגש שם אדם אחד, והאדם הזה בעצם עדיין לא גילה לנו את זה רבנו בסיפור, אנחנו הקדמנו את המאוחר שהאדם הזה הוא בן השפחה, ואז הם הלכו, ראו למטה, זה ראה את הסוסים שלו וזה ראה את הבהמות שלו, ירדו מהעץ, התחילו לרדוף, זה רדף אחרי הסוסים, זה רדף אחרי הבהמות, ונתפרדו דרכיהם עוד הפעם. בתוך כך פגע באדם אחד ונתבהל בתחילה, כן, הבן המלך שלנו, בתוך כדי שהוא רודף אחרי הבהמות, הוא פוגש בבן אדם אחד. בהתחלה הוא נבהל, אך אף על פי כן היה לו לנחמה קצת, מאחר שמצא כאן אדם, לא להיות לבד. ושאל אותו האדם, איך באת לכאן? וחזר הוא ושאל את האדם, איך באת אתה לכאן? השיב לו, אני, אבותיי ואבות אבותיי נתגדלו כאן. אך אתה איך באת לכאן? כי לכאן לא יבוא לכאן שום אדם כלל מן היישוב. ונתבהל, והבין שאין זה אדם כלל. למה? מאחר שאומר שאבותיו ואבות אבותיו נתגדלו כאן, והוא אומר שהאדם מן היישוב לא בא לכאן, אז אם אדם מהיישוב, זאת אומרת אדם מהעיר לא בא למקום הזה, והוא ואבות אבותיו נתגדלו במקום הזה, זאת אומרת שהוא לא מהיישוב. מה זה לא מהיישוב? הוא כנראה מאיזה עולם אחר, מאיזה עולם הבא, לא יודע מה הבן אדם הזה. ואמר לו, מה אתה עושה כאן? השיב לו, שהוא רודף אחר הבהמות, כנ"ל. אמר לו, האדם הנ"ל, חדל לך לרדוף אחרי העוונות, כי אין זה בהמות כלל, רק העוונות שלך הם מוליכים אותך כך, די לך, כבר קיבלת את שלך, היינו העונש שלך כבר קיבלת, ואתה חדל לך מלרודף עמון. בוא עמי ותבוא למה שיאות לך. והלך עמו, ונתיירא לדבר עמו לשאולו, כי אדם כזה פה נפתח את פיו יבלענו, והלך אחריו. מי זה האדם הזה? אומר רבנו הקדוש, בתוך כדי שהוא רץ אחרי העוונות, הוא פוגש באדם אחד. איפה אנחנו נמצאים בסיפור? ביער. הוא נמצא ביער, הוא נמצא במקום, אחרי זה עברנו למדבר, אתה צודק, אבל זה עדיין בתוך הקונספט של היער. רבנו פה שינה ואמר מדבר, אבל זה ביער. נמצאים ביער, בשיא הדינים, בשיא החושך, אבל הסברנו שהיער הוא מחולק לשניים. היער הוא יכול להיות יער שזה פר דינים, והיער יכול להיות גם יער הלבנון, יכול להיות בית המקדש. תלוי מה אתה עושה עם היער, תלוי מה אתה עושה עם הירידות שלך, תלוי מה אתה עושה עם הקטנות שלך. אם אתה עם הקטנות שלך נופל ומתייאש, אז אתה הלכת לצד השלילי של היער, הלכת ליער הזה של הפר דינים, שממשיך עליך את העצמות ואת הייאוש. אבל אם אתה ביער הזה, בתוך הנפילות האלה, מתחזק לעבוד השם יתברך ברצונות וכיסופים, כי ביער אין שום עבודה. ביער אי אפשר לעבוד השם יתברך בעשייה. ביער, זה אומר בשיא הדינים, קשה מאוד לעשות, קשה מאוד לעשות. אנחנו במוחין דגדלות קשה לנו לעשות. אז ביער, במוחין דקטנות, אין כוח לעשות עשייה. אז אם אין כוח לעשות עשייה, אז בן אדם אומר לעצמו, אז אני לא יכול לעשות, אז אני אלך לישון, ישב רגל על רגל, יראה סדרה בטלוויזיה. רבי נחמן מלמד אותך שאת היער הזה, אם אתה שמה תעבוד את השם יתברך, אתה תהפוך את היער הזה, את אותו דין, את אותו פר דינים, את אותו צרה בעצמה, אתה תהפוך אותה לעלייה הכי גדולה בעולם. איך אני אהפוך אותה לעלייה גדולה? שתעבוד את השם ביער. ואיך עובדים את השם ביער? ברצונות וכיסופים. ברצונות וכיסופים.
לעמוד בכניסה לפתח של השם יתברך, ולרצות ולחשוף, ריבונו של עולם, מתי יבוא ויראה פני אלוהים, מתי נזכה גם ריבונו של עולם, מתי אני אהפוך להיות צדיק ריבונו של עולם. אין לך כוח לעשות עשייה, אבל לרצות, זה אף אחד לא לוקח ממך את הרצונות האלה. כל העולם מחשיב עשייה, כל העולם מחשיב תכלס, עבודה. אם אין עבודה לא שווה כלום. אצל הקדוש ברוך הוא העבודה היא לא נחשבת בכלל. לא שהיא לא נחשבת בכלל, צריך בסוף להוציא עבודה. אבל זה לא העיקר. העבודה היא תוצאה. תוצאה של מה? של רצונות וכיסופים. אז בתוך היער הזה רוצים את השם, מבקשים את השם. מבקשים את השם, רוצים להתעדכן, רוצה להיות יהודי כשר. אז הוא רואה את הבהמות האלה, הוא רוץ אחריהם, הוא חושב שזה מה שיעשה אותו יהודי כשר. הוא חושב שכמה שהוא ירדוף אחרי הבהמות, והוא ירצה להיות צדיק, והוא ירצה להיות צדיק, וילחץ מזה. זה מה שהסברנו, שאדם רודף אחרי עוונות, והוא נלחץ מזה, רוצה להיות צדיק, שלא אסור את זה ואסור את זה. עד שהוא פוגש, אבל זה לא עד. קדם לפני כן לזה, זה שהוא עבד אצל הרועה, אם אתם זוכרים, וזה שהוא ברח לתוך היער, ורדף אחריהם פעם ראשונה, ורדף אחריהם פעם השנייה. רק ככה זוכרים. שאתה רוצה באמת השם יתברך. דיברנו בערב שבת. קיבלנו את התורה. השבת הזאת קיבלנו את התורה. אבל מה שקיבלנו את התורה, זה לא היה איזה, איך אומרים, כזה פוקס. קיבלנו את התורה. עבדנו לקבל את התורה הזאת. ומה עבדנו לקבל את התורה הזאת? ברצונות וכיסופים. ברצונות וכיסופים. אבא שלנו הראשון, אברהם אבינו, כמה רצה לעבוד את השם, חיפש לעבוד את השם. מה, זה נאבד? הוא לא קיבל איך לעבוד את השם, הוא עדיין לא קיבל את התורה הקדושה. יצחק אבינו, יעקב אבינו, כל השבטים הקדושים, עד שבא משה רבנו והוציא את הרצונות האלה שהיה לעם ישראל מכוח לפועל והביא לנו את התורה הקדושה. אבל צריך בשביל לקבל תורה, ואומר רבי נתן, ככה זה חוזר על כל אדם ואדם, בשביל לקבל תורה צריך המון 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 לעמוד על הפתח ולרצות ולחשוף להשם יתברך. ואז הקדוש ברוך הוא פק שולח את הישועה, נשלח את הישועה מהשמיים. ואת מי פוגשים? באדם אחד. מי זה האדם הזה? זה הצדיק יסוד עולם. הקדוש ברוך הוא שתל בכל דור ודור צדיק יסוד עולם, שאחראי על התיקון של הדור, על התיקון הרוחני של הדור. איך אני ממשיך את כל עם ישראל לעבודת השם יתברך. וכשאדם רוצה באמת את השם, אז הקדוש ברוך הוא מוסר לו מלאך של אמת ומביא לו את הצדיק של אמת הזה. ואיך הצדיק הזה הפך להיות הצדיק הזה? שואל אותו, איך באת לכאן? והוא משיב לו, אני, אבות אבותיי נתגדלו כאן. אבות אבותיו נתגדלו בתוך היער הזה. רב לוי יצחק בנדר הסביר, הוא לומד במצבים האלה. רב לוי יצחק בנדר הסביר שהצדיק הוא כל הזמן חי את המציאות הזאת של היער, חי את המציאות הזאת של היער. אפשר להסביר מכאן את הנקודה של ההתבודדות, אבל בוא נשאר בנקודה של היער. מה זה היער? אצל הצדיק הוא כל הזמן בבחינה של הדין. אצלנו יש אור וחושך, אור וחושך, אור וחושך. העבודה של הצדיק, ובפרט של הצדיק יסוד עולם, היא העבודה של כל הזמן בחושך. כי הוא כל הזמן, רבנו הקדוש אמר על עצמו, שהוא כל הזמן חותר לגלות לנו דרכים חדשים. הוא כל הזמן עובד עבודה, כל הזמן עובד עבודה קשה. הוא כל הזמן, הוא חי את היער הזה, הוא כל הזמן חי בתוך היער הזה, בתוך הדינים האלה. בשביל מה? בשביל להמתיק את הדינים האלה. למה חיים בתוך היער? בשביל להמתיק את הדינים האלה. רבנו הקדוש, לפני ימיו, בגדלותו, בסוף ימיו, שהוא כבר בשיא הגדלות שלו, הוא שוכב על הארץ והוא אומר, ריבונו של עולם, איך זוכים להיות יהודי? איך זוכים להיות יהודי? אתה, רבי נחמן, אומר, איך זוכים להיות יהודי? כאילו מה, אתה לא יודע מה זה להיות יהודי עד כדי כך? כן, אני נמצא כל הזמן במקום כזה של תכלית הידיעה, כל הזמן בנקודה של תכלית הידיעה, ובתכלית הידיעה לא יודעים. בתכלית הידיעה זה שם היער הזה שלא יודעים שום דבר. וזה כל הזמן הצדיק שהוא חותר בחושך למצוא לנו פתחים, איך לקרב אותנו להשם יתברך. ועוד נקודה, היער הוא מרמז על ההתבודדות, על הלבד הזה. שרבנו הקדוש כותב בליקוטי מוהר"ן שכל הצדיקים הגיעו לדרגה שלהם רק על ידי השיחה הזאת בינו לבין קונו.
שאדם מתבודד עם בינו לבין קונו, חי בתוך היער הזה, מדבר עם השם יתברך. הקדוש ברוך הוא נתן לנו את העצה הזאת, שהעצה הזאת רבנו כותב עליה, התבודדות ומעלה עליונה וגדולה מן הכל. והבעל דבר שם על העצה הזאת את כל הקלפים שלא תלך לשם. ממש, הוא לא נותן לאדם להתקרב אליו יתברך. לא נותן לך לפתוח את הפה, הוא ייתן לך ללכת לשיעורי תורה, וייתן לך ללמוד, וייתן לך לקרוא תהילים, וייתן לך לא יודע מה. אבל דבר עם השם בשפה פשוטה, שפה פשוטה. ספר להשם מה עובר עליך. ספר לו את הרצונות שלך, את הכיסופים שלך. די, ריבונו של עולם, מה בא לי? תעזור לי. די לעשות לי פרצופים, ריבונו של עולם. רק אשתי עושה לי פרצופים כל היום. מה, גם אתה עושה לי פרצופים? די עם הפרצופים האלה, ריבונו של עולם. יום אחד אתה עושה לי סבבה, קם שחרית, מניח תפילין בכיף. אחרי זה פתאום פרצוף. אין, לא רוצה לראות אותך. פתאום אין לי חשק לכלום. מה זה אין לי חשק לכלום? כאילו, פרצופים של הקדוש ברוך הוא אליי. תגיד לו, שם, די, אין לי כוח לזה. תעזור לי, רוצה להיות יהודי כשר בשפה פשוטה. רק ככה הצדיק הפך להיות צדיק. לא רק הוא ואבות אבותיו נתגדלו במקום הזה של היער הזה, של הדיבור הזה עם השם יתברך, של ההתבודדות הזאת, של השיחה הזאת, של רצונות. איך רבנו אומר, השיחה בינו לבין קונו, יצויים ופיוסים וטענות והמתלאות. תגיד להשם, למה ככה? למה? אם תקרב אותי, אתה לא יודע איזה טוב יהיה. אתה לא יודע מה אני אעשה, אני אחזיר בתשובה, אני אעבוד אותך יותר, יהיה לך יותר נוח התפוח ממני. תדבר איתו, תנסה לשכנע אותו. איך שיסובב את הפנים אליך. אבל גם את זה אין לי כוח. רבונו של עולם, אין לי גם כוח את זה להגיד לך. תן לי מטה מילים להגיד לך. זה התבודדות, פשוט. אתה יכול להסביר את הבחינה של הדין עוד פעם? כי לא ברור. הצדיק, אני לא רוצה להרחיב בזה. הצדיק, יש מושג שנקרא תכלית הידיעה שלא נדע. מה זה תכלית הידיעה שלא נדע? כשאתה מגיע לתכלית הידיעה של משהו מסוים, בפרט אצלו יתברך, כשאתה מגיע לתכלית הידיעה, שאתה יודע עד הסוף, תכלית הידיעה, אתה יודע לגמרי, כשאתה מגיע לתכלית הידיעה, לאן אתה מגיע? ללא יודע בכלל. כמה שחשבתי שאני יודע, למדת את גמרא מסכת ברכות, מההתחלה ועד הסוף, טוב למדת אותה. כשהגעת לסיום המסכת הבנת שאתה עדיין לא הבנת אותה. זאת אומרת, כמה שידעת וכמה שהבנת, אתה עדיין לא הבנת. עכשיו, הצדיק הוא כל הזמן חי בנקודה הזאת של תכלית הידיעה. הצדיק הוא כל הזמן נמצא בסוף הידיעה. אז ממילא הוא כל הזמן באיני יודע. הוא כל הזמן בלא יודע. לכן כל העבודה שלו כל הזמן היא בחושך הזה, היא באיני יודע. אני לא יודע. ואז מה? הוא צריך לעשות התחלה חדשה, ליפול מחדש, להתחיל מחדש, ליפול מחדש. וזה כל שנייה רבנו אומר, אין אצלי הבל פה שלא יוצא בהתחדשות. הבל פה שלא יוצא בהתחדשות. מה זאת אומרת התחדשות? זאת אומרת, הגעתי לשיא הידיעה, לא יודע, התחלתי מחדש, עוד הפעם נהייתי יהודי. ואחרי שנייה, עוד הפעם אני נהייתי גוי, ועוד הפעם נהייתי יהודי. ועוד הפעם, עד אין סוף. נמצא שכל העבודה שלו היא באיני יודע. היא נמצא בתכלית הידיעה שלא נדע. לכן הוא אומר לו, תפסיק לרדוף אחרי הבהמות. האדם היער אומר לו, תפסיק לרדוף אחרי הבהמות. כל מה שאתה רודף אחרי הבהמות זה הכל. חדל לך לרדוף אחרי העוונות, כי אין זה בהמות כלל. רק העוונות שלך הם מוליכים אותך כך. אדם עושה עוונות, והעוונות האלה משגעים אותנו. העוונות האלה מכניסים בנו כוח מדמה, שמדמה לנו איך צריך לתקן את עצמנו. אז מה המדמה שלו? אני צריך כל הזמן לרדוף אחרי העוונות, שלא יהיה לי עוונות, וכל הזמן נכנס לתסביכים מהעוונות האלה. והוא לא מבין שכל זה מהעוונות בעצמם. העוון בעצמו עושה אותך משוגע. אל תקרי ונטמתם בם, אלא וניתמתם בם. זה אומנם חוזר על מאכלים לא כשרים, אבל זה חוזר על כל העוונות. כל העוונות מטמטמים את הבן אדם, מכניסים בבן אדם דמיונות, שטויות. ואז אדם רודף כל היום, אחרי מה אתה רודף? אחרי עצמך, אחרי הזנב של עצמך. כלום, בסוף אתה לא מגיע לשום דבר. חדל לך לרדוף אחרי העוונות. כי אין זה בהמות כלל, רק העוונות שלך הם מוליכים אותך. די לך, כבר קיבלת את שלך. היינו העונש שלך, כבר קיבלת. ומה הוא קיבל את העונש? שהוא רודף אחריהם כל היום.
שימו לב. אחרי מה הוא רודף? אחרי העוונות. ומה קיבלת את העונש שלך? מה שאתה רודפת אחרי העוונות. אז תחליט. העוונות הם הדבר השלילה, או העוונות הם התשלום על העונש. נסביר את זה. הוא אומר לו, תפסיק לרדוף אחרי העוונות, אחרי הבהמות. זה רק העוונות שלך, הם מוליכים אותך כך. הסברנו שמשהו רודף אחרי הבהמות, זה בגלל העוונות. העוונות גורמים לו לרדוף אחרי הבהמות האלה. אחרי זה הוא אומר לו, את העט שלך כבר קיבלת. במה קיבלת? בזה שאתה רדפת אחריהם קיבלת. אבל זה שרדפתי אחריהם זה בעצמו העוון. זה שרדפתי אחריהם זה בעצמו העוון. העבירה זה העוון. אז אם העבירה זה העוון, אז איך אתה אומר לי, הרדיפה אחרי העוון היא זאת שבעצם חיפרה לי על העוון? רבנו מסביר שיש לפעמים, וזה דבר עמוק, עמוק מאמצעי. פעם אחד בא לרבנו, אחד שיש לו הרבה מחשבות זרות בתפילה. אז הוא אמר לרבנו, אני לא יודע כבר מה לעשות עם המחשבות זרות האלה וזה. אז רבנו אמר לו, לוקחים את זה לכפרת עוונות. ואחרי זה רבנו חייך. דהיינו, המחשבות הזרות בעצמם הם עבירות. אדם שחושב מחשבות זרות באמצע התפילה זה עבירה. כשהוא בא לרבנו, רבנו אומר לו, לוקחים את זה לכפרת עוונות. יש לפעמים שהעבירה בעצמה היא הכפרה על העבירה. איך זה שהעבירה בעצמה היא הכפרה על העבירה? מה שאדם מתמרמר וכואב לו מהעבירה הזאת. מה שיש לו צער מהעבירה הזאת. למה באים לי מחשבות זרות בתפילה? אני רוצה להתפלל בכוונה. למה באים לי מחשבות זרות בתפילה? זה בעצמו. זה מה שאתה כואב בעצמו את העבירה הזאת. היא בעצמה מחפרת לך על העבירה הזאת. כמה יקר לכאוב על עבירות. לא לכאוב וללכת עם המוצץ למיטה ולישון. לכאוב ולחזור בתשובה מהעוונות האלה. שכואב לך מהעוון ולא כואב לך מהעולם הזה. יש אחד כואב לעולם, נהיה לו שריטה בטסלה. בא לו לקרוע את הבית, צועק על אשתו, על הילדים. זה ההוא עשה לי, פותח את כל המצלמות של השכונה, מי עשה לו שריטה בטסלה. ואתה כואב לך, למה לא שמרתי את העיניים היום? למה פגמתי בעיניים? יא אללה, אבא שבשמיים. איזה זכות זאת שאדם כואב לו על עבודת השם. שאדם צר לו, מפריע לו. למה הנחתי תפילין היום בשעה 11 ואמרתי שמע ישראל והורדתי את התפילין ככה? למה לא התפללתי כמו שצריך? הודיתי לקדוש ברוך הוא שנתן לי את החיים ליום הזה. למה לא הודיתי לו? אתה יודע איזה נחת רוח אתה עושה לשם יתברך? זה בעצמו שכואב לך למה אתה לא עובד את השם יתברך. זה בעצמו התרופה, זה בעצמו מה שמחפר לך על העוון. צריכים להאמין לרבנו הקדוש. צריך להאמין לו. לכן מה כתוב? אומר רבנו והלך אחריו. מה אתה הולך אחריו? אתה מפחד ממנו, אני יודע, אני מבין שפה האמת ואני הולך אחריו. אני הולך אחריו בלי להבין אותו, בלי לדעת אותו, בלי לדעת מה הוא, מי הוא, איך הוא. אני הולך אחריו. זה הנקודה הזאת שלה. ללכת אחרי הצדיק הליבר, אמונה בצדיק, בלי להבין אותו. מה הוא, מי הוא, איך הוא, לא יודע, אני הולך אחריו. אני הולך. כל החיים שלי, אני כבר בגיל 40, הלכתי אחרי המוח שלי, ואני רואה המוח שלי לאן הביא אותי. אז אולי נעשה איזה מחשב מסלול מחדש. אולי נחשב מסלול מחדש, נתחיל ללכת אחרי המוח של רבי נחמן, אחרי המוח של רבנו הקדוש. להפסיק כל היום לבוא בטענות על עצמי. להפסיק לבוא בטענות על עצמי. מה זה? אני נותן לך מתנה, פרס. תפסיק לבוא על עצמך בטענות. נותן לך פרס, ואתה לא מוכן לקבל את הפרס הזה. אתה כל היום ממרר לעצמך את החיים. צא מזה, זה לא אמת. זה העוונות שלך, צא מזה. אבל אמרנו שצריך להצטער. כל הצער, עוד עוד הפעם, יוסף, כל הצער שצריך להצטער, הוא צער שיביא אותי יותר ויגדל אותי. יגדל אותי. אז אדרבה, אז הצער בעצמו מה הפך להיות? גדלות. הפך להיות, בעצמו הפך להיות שמחה. זאת אומרת, הצער, אני לא לוקח אותו בתור צער. זה צער, זה כואב לי. אבל זה בעצמו שכואב לי, זה טוב לי. זה בעצמו שכואב לי, אני שמח מזה. לחיות טוב, לחיות את החיים הטובים, לחיות רק טוב, לשמוח במה שיש לנו. לא טוב פה, ולא טוב פה, ולא טוב פה, ולא בסדר פה. בצער הרחבת לי, רבנו אומר.
מה זה בצר הרחבת לי? בתוך כל צרה יש איזושהי נקודה של הרחבה. עזוב את כל הצרות, תסתכל על הרחבות. מה יש יותר... תגיד לי, יש יותר צרה פעם מזאת? יש לך מלא צרות, אבל יש לך גם הרחבה. תסתכל על הרחבה. מה זה הצרה והרחבה? באדם חס ושלום קיבל מכה ביד. היד כואבת, היד כואבת, היד כואבת. אבל ברוך השם, לפחות יש הרגשה ביד והיא לא משותקת ולא מרגישה. זה נקודה של הרחבה בתוך הצרה. אבל תיקח אותה, תייקר אותה. לא, תן לי להתמסכן, לא טוב, לא בסדר, לא, חיים קשים. איזה חיים, תראה מה עובר עלינו. פסיק להתבכיין, שמע לצדיק, תלך אחריו. אתה לא יודע מה תרוויח מללכת אחרי הצדיק. הצדיק יכול לתת לאדם את העולם הזה, אני לא מדבר על העולם הבא, אני מדבר רק על העולם הזה. העולם הזה, אתה יודע איזה חיים מתוקים? איזה חיים מתוקים יש, הצדיק נותן לאדם בעולם הזה? חיים של ראייה טוב, חיים של השלמה עצמית עם המציאות חיים שלי. למה ככה? למה ככה? למה אני רווק בגיל 50? למה לא הולך לי? למה אין לאדם ילדים? למה אין לו פרנסה? למה לא? אתה יודע, אתה מתקרב לרבנו, רבנו נותן לך... הכל בסדר, תירגע אחי, הכל טוב. זה מעשה שלו וזה מעשה שלי. תתמודד איתה, תשלים, זה המציאות חיים שלך. ומתחיל לייפות לך את החיים. לך אחריו, אחי, תזרוק את השכל שלך. אל תחשוב איך אני חושב. תחשוב איך הצדיק רוצה שאני אעשה בסיטואציה הזאת. זה ללכת אחרי הצדיק. מה הצדיק רוצה שאני אעשה במצב הזה? איך הצדיק רוצה שאני אתנהג? מי זה הצדיק? הצדיק זה מגלה לך את הרצון האלוהי. שאתה חושב איך הצדיק מתנהג, רוצה שאני אתנהג. אתה חושב בעצם במילים אחרות איך השם יתברך רוצה שאני אתנהג במקום הזה שאני נמצא בו. בתוך כך פגע את חברו שרדף אחרי הסוס. אז יש פה עכשיו בציור, האדם היער הולך, ואחרי האדם היער הולך בן המלך, ופתאום את מי הם פוגשים? את בן השפחה, את חברו שרדף אחרי הסוס. ותקף שראה הוא רמז לו, תדע שאין זה אדם כלל, זה לא משהו רגיל. לא תישא ותיתן עמו כלל, כי אין זה אדם כלל. והלך מיד ולחש לו באוזניו כל זה, שאין זה אדם כלל כנ"ל. והסתכל חברו, היינו האדם של הסוס, וראה ביער, והנה שק עם הלחם על כתפו. זוכרים, הוא מצא שק עם לחם בתוך היער, ואז במדבר, זוכרים, אז זה יצא במדבר. והתחיל להתחנן לו, אחי, זה כמה ימים שלא אכלתי, תן לי לחם. תקשיב לו, כאן במדבר אין מועיל שום דבר. אנחנו נמצאים במדבר. אם יש לי לחם במדבר, כי חיי קודמים, ואני צריך את הלחם בשבילי. מה אני אביא לך את הלחם, ומה יישאר לי? התחיל להתחנן לו, לבקשו מאוד. אתן לך מה שאתן. מה שאתה רוצה אני אתן לך. בבקשה ממך. אך בוודאי, אין מועיל שום מוער ומתן בעד לחם. בעד לחם במדבר. השיב לו, מה תיתן לי? בסדר, אין בעיה, ניתן לך. מה אתה תיתן לי בתמורה? כי מה תוכל לתת לי בעד לחם במדבר? השיב לו, אתן לך כל עצמי. שאמכור את עצמי לך בעד לחם. ונתיישב לקנות אדם, כדאי ליתן לו לחם. וקנה אותו לעבד עולם, ונשבע לו בשבועות שיהיה לו עבד עולם. גם כשיבוא ליישוב הוא ייתן לו לחם, דהיינו שיאכלו יחד מן השק עד שיכלה הלחם. בקיצור, הוא אומר לו, תשמע, אני מוכן, תביא לי את הלחם הזה, תביא לי אנחנו עכשיו נמצאים במדבר, אנחנו נמצאים בשיא החושך. אמרנו יער, עברנו למדבר, יער, אנחנו מדבר של שממה ושיממון, חושך גמור, אתה יש לך לחם, יש לך דעת, לחם זה דעת, תן לי קצת לחם. מה תיתן לי בעבור הלחם הזה? אני אתן לך את כל עצמי, אני אמכור לך את עצמי לעבד. שבעצם פה מתחיל הכל בעצם בא על תיקונו. כי עד עכשיו הבן מלך חושב שהוא עבד, והעבד חושב שהוא מלך. וכאן המלך בעצם שהוא העבד מוכר את עצמו לעבד לבין המלך האמיתי. עכשיו נהיה תיקון, עוד לא תיקון גמור, אבל עכשיו נהיה תיקון שהבן מלך מוכר את עצמו לעבד. כבר זה שפלות, לא? יכול להיות. אולי רק מתוך השפלות מגיע התיקון. יפה. אומר רבנו בתוך כך, איפה זה ברח לי? כן.
והלכו יחד אחרי האדם היער הנ"ל. דרך אגב, כאן רבנו אומר, והלכו יחד אחרי האדם היער הנ"ל. עד עכשיו הם לא הלכו ביחד. רק עכשיו רבנו אומר, הם הלכו יחד. רק עכשיו היה ביניהם יחד. עכשיו היה ביניהם שלמות. למה עכשיו היה ביניהם שלמות? כי עכשיו בן המלך יודע שהוא מלך, ובן השפחה יודע שהוא שפחה. שבן השפחה חושב שהוא בגובה של בן המלך, אז אין פה שלום. כשאתה חושב, כשאשתך חושבת שהיא בגובה שלך, ושתיכם באותו לייבל, שתיכם באותו, כמו שהעולם מדבר עכשיו, שכולם צריכים להיות באותו שוויון זכויות, כולם צריכים להיות באותו המקום, אז זה לא שלום. למה זה לא שלום? כי פה בן העבד הוא בעצם עלה למקום של בן המלך. מתי השלום האמיתי? כשהגוי רוצה להיות בשוויון עם היהודי, להבדיל, כן, אני עושה את זה בהיררכיה, זה חס ושלום. האישה היא לא הגוי, אבל האישה יש לה את המקום שלה בבית, ולגבר יש את המקום שלו בבית, שהוא יותר עליון מהמקום של האישה. והאישה לא יכולה להיות במקום העליון של הגבר. עכשיו, במקרה אחר, להבדיל, הגוי והיהודי, שהגוי רוצה להיות כמו היהודי, שוויון זכויות כמו היהודי, אז זה לא שהגוי עכשיו נמצא בשלום. עכשיו, ברגע שהקטן בגובה של הגדול, אז אין פה שלום. יש פה השתלטות של הקטן על הגדול. השלום האמיתי הוא שהקטן יהיה קטן והגדול יהיה גדול, ואז נהיה שלום. כשבן המלך הולך עם בן השפחה, ובן השפחה יודע שהוא העבד של בן המלך, זה שלום אמיתי. כשהבן תורה יודע שכל העולם בחוץ הם קטנים ממנו, זה שלום אמיתי. אבל שיש שוויון זכויות וכולם שווים אותו הדבר, זה לא שלום. זה השתלטות של הקטן על הגדול. יש היררכיה בעולם. ההיררכיה מתחילה מהצדיק יסוד עולם ועד עמלק. יש שלבים. אי אפשר שכולם יהיו אותו הדבר. ועכשיו, ברגע שכולם יהיו אותו הדבר, אז זה לא שלום. שלום הוא תמיד בין שני הפכים. חייב שיהיו פה שני הפכים. חייב שיהיה פה בין מלך ובין שפחה. ברגע שאתה עם התאוות שלך, שזה עוד הפעם בין המלך ובין השפחה, הן תופסות אצלך אותו מקום, אותו משקל, בין הרב שבא, שצריך לנשק לו את היד, להבדיל אלף אלפי הבדלות לזמר שבא לתת תופעה, שגם ממנו אתה מתלהב, אז זה לא שלום. אין פה שלום בין הקדושה לבין הטומאה. יש פה מקום שהטומאה הרימה ראש עד שהיא יכולה להיות באותו גובה של הקדושה. הטומאה צריכה להיות למטה, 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 ובזיון אני צריך להסתכל על הזמר הזה. לעומת מה שאני מסתכל על אותו בן תורה הכי פשוט שהולך ברחוב. כי יש פה בן מלך ובן שפחה, והבן מלך צריך להבין, אני הרבה יותר גדול מהבן שפחה. הבן שפחה למטה, למטה. ואז והלכו יחד. זה העבד הולך אחריו. ועל ידי זה הקל עליו קצת. כשהיה צריך להגביע איזה דבר, או איזה עניין אחר, היה מצווה על עבדו. תרים לי את הזה, תגביע לי, תעשה לי את חפציי. ככה צריך להיות. כל יהודי יהיה לו בעזרת השם 2,800 עבדים. אל תשחק אותה יפה נפש. זה היה יפה נפש. כולם בסדר, כולם טובים. לא צריך להרוג אף אחד. כולם טובים. לא, לא, לא כולם טובים ולא כולם בסדר. לא כולם טובים ולא כולם בסדר. אני יהודי, אני תכלית הבריאה. יש פה גויים שהם צריכים להיות עבדים שלי, וזה השלום האמיתי בעולם. זה השלום האמיתי בעולם. שלום אמיתי זה לא שאני אהיה באותו גובה איתם. נעשה שלום, חברים. זה לא שתי יהודים שהם באמת כביכול באותו המקום. גם הם לא באותו המקום. אבל הם יכולים להיות כן באותו המקום, שניהם בני מלכים. אבל שיש פה בן שפחה נכנס לתמונה, הוא חייב להבין שהוא בן שפחה. ואם הוא לא יבין שהוא בן שפחה, זה לא יהיה שלום אמיתי. למה שלום? זה לא אמת. זה לא החיבור, אין פה חיבור. אבל זה התיקון, הרב. התיקון הוא שהוא יהיה למטה והוא יהיה למעלה. זה התיקון של העולם, שישראל יהיו בגובה. נכון, מדברים על התיקון של העולם. בתיקון של העולם, שהבן שפחה, שזה כל אומות העולם, יהפכו להיות עבדים שלנו, של בן המלך, אז והלכו יחד. עכשיו אתה יכול להגיד, אנחנו הולכים ביחד. למה ביחד? כי יש פה הפרשי כוחות ראויים. הוא שפחה, והוא בן עבד, בן שפחה, ואני בן מלך.
אבל ברגע שהבן שפחה חושב שהוא כמוני, ברגע שאתה חושב שירושלים זה טוקיו, מה ההבדל בין ירושלים לטוקיו, כאילו? ירושלים, עיר הבירה, טוקיו, עיר הבירה של יפן, זה עיר הבירה של ישראל. או לא יודע מה, או ירושלים יהיה זה, לא יודע מה, מדריד, אני לא יודע מה, כל אחד עם לונדון. אז מה עשית? אז בן השפחה הרים את האף, כל כך הרים את האף, שהוא מעיז להשוות את עצמו לירושלים. שמעיז להשוות את עצמו, טוקיו לירושלים. זה לא שאנחנו באותו רמה, זה לא רמה. זה הפרשי כוחות אדירים. יהודי, שיהיה את היהודי הכי נמוך בעולם, הוא בהפרש אדיר מהגוי הכי טוב בעולם. מהגוי הכי טוב בעולם. מהחסיד אומות הכי גדול בעולם. היהודי הכי מסכן יותר גדול ממנו. למה? ככה. ואם אתה רוצה לעשות הומניות ושווה ושוויון, אז אתה לא עושה הומניות ושוויון. אדרבה, אתה עושה פה חורבן הכי גדול. לקחת את בן העבד והפכת אותו להיות באותו מקום, באותו לבל של בן השפחה, באותו שלב של בן השפחה. זה לא אמיתי, זה שקר, זה לא חיבור, זה לא שלמות, אין פה כלום. אומר רבינו, והלכו יחד אחרי אדם היער הז"ל, וזה העבד הולך אחריו, כן, אז הוא מרים לו, הוא העבד שלו, הוא מרים לו את הדברים. והלכו יחד אחרי אדם היער, ובאו למקום שהיה בו נחשים ועקרבים. תוך כדי שהם הולכים, הגיעו למקום שיש בו נחשים ועקרבים. והלכו יחד אחרי אדם היער, באו למקום שיש שם נחשים ועקרבים. ולהתפחד מאוד מחמת הפחד, שאל את אדם היער, איך נעבור כאן? והשיב לו, הלא גם זה יפלא, איך תיכנס ותבוא לביתי? וראו את ביתו שעומד באוויר, ואיך תכנס לביתי? עד שאתה מתפעל מזה שיש פה נחשים ועקרבים, ואתה שואל אותי איך נעבור, תראה, סתכל למעלה, תראה את הבית שלי, הבית שלי באוויר, איך נגיע לבית שלי? איך נגיע לשם? אומר רבנו, והלכו עם אדם היער, והעביר אותם בשעל מכניסם לביתו והאכילם והשקע. תודה רבה. אז מה הולך פה, ריבונו של העולם? כל עוד שאדם לא מחובר לצדיק, כל עוד שאדם לא יתקרב לצדיק, אז הוא עדיין לא הגיע לנחשים ועקרבים. עד עכשיו הוא עבר הרבה מעברים, אבל הוא עדיין לא הגיע לנחשים ועקרבים. הוא עדיין לא הגיע, היה לו בהמות, היה לו יער, היה לו סוחר שהתעלל בו, תודה. היה לו תאוות ששיגעו אותו, אבל עדיין לא היה לו נחשים ועקרבים. הנחשים והעקרבים צצים רק כשאדם מתקרב לצדיק. שימו לב, כשילד עובר מבחן, אז הוא ילד, אז מה אומרים לו? כאילו רואים ציון לא כל כזה טוב, אומרים לו כל הכבוד, בסדר, אשריך, לא מגלים לו את האמת שלו. כמה שהוא נהיה יותר גדול, כמה שהוא מתפקח יותר בשכל, אז מגלים לו יותר את האמת, שתשמע, צדיק, לא, זה לא מכוון. אם יבוא מישהו עכשיו, סתם, ועכשיו יזרוק איזושהי מילה שלא קשורה לשיעור, אז כן, אתה צודק, נמשיך הלאה. לא עכשיו יעמיד אותו על טעותו. אבל בחברותה, אם אנחנו נלמד בחברותה, נגיד לו, תגיד, אתה מדבר שטויות, מה זה שייך בכלל למילה שאמרת? זה לא קשור לכאן. למה? מה, אני שקרן? לא, פשוט, כמה שהאדם הוא יותר גדול, יש לו אפשרות יותר להכיל, יש לו אפשרות יותר לקבל. כל עוד שהאדם לא מקורב לצדיק, לא מראים לו את העני שלו האמיתי. לכן הוא לא נפגש עם נחשים ועקרבים בדרך. הוא נפגש, לכל אדם יש מעברים. אבל נחשים ועקרבים אין לכל אדם. נחשים ועקרבים יש לאחד שמתקרב לאמת באמת. אחד שמחפש את האמת באמת, אז פתאום הוא מגלה נחשים ועקרבים כאלה גדולים. פתאום מתחיל לצאת ממנו כאלה שדים שהוא לא יודע מאיפה הוא יצא ממנו, בריבונו של עולם. מאיפה יצאו השדים האלה? אני לא מכיר את עצמי כזה. רק אדם מתקרב לצדיק, פתאום הוא מוצא את עצמו כאלה כעסים. וואו. בוא'נה, מאיפה הכעסים האלה? זה לא שלי. אדוני, גדלת, עכשיו אפשר לגלות לך באמת מי אתה. עד עכשיו, אם הייתי מגלה לך כמה אתה כעסן, היית מתאבד, לא היית יכול לסבול את עצמך. אז מה עשיתי? לא גיליתי לך. נתתי לך להמשיך ככה, בחושך.
אבל שגדלת קצת, התקרבת לצדיק, עכשיו אפשר לגלות לך באמת האמת שלך. כל גילוי רע שאתה מוצא בעצמך, גילית שאתה קנאי, גילית פתאום שאתה מפריע לך למה הוא מצליח ואתה לא מצליח. מפריע פתאום. מאיפה מה בא הגילוי הזה? זה לא מזה שאתה רשע. זה מזה שאתה גדלת, אז עכשיו אפשר לגלות לך את המקום שלך. תראו מה זה רבי נחמן. כל רע שאתה מוצא בעצמך, פתאום גילית שאתה אכזרי. בוא'נה, רוצה שההוא יקרה לו ככה, הוא יצבן אותך, ואתה רוצה, מאיפה זה בא? מה, אני לא כזה אכזרי, מאיפה בא לי פתאום האכזריות הזאת? זה בא לך, אחי היקר, כי גילו לך את הפרצוף שלך אמיתי, עד עכשיו לא רצו לגלות לך מי אתה. אז שיחקו איתך, אמרו לך אתה צדיק, אתה חמודי. אמרתי לכם פעם, חבר שלי התקרב להשם יתברך, מבוהמה, התקרב להשם יתברך. ואז הוא הלך לישיבה בקריית ספר, ונהיה צדיק, נהיה חסיד, עובד השם, לומד גמרא, מה זה, באמת. אבל פתאום התקרב לרבנו, אחרי 10 שנים שהוא היה בישיבה, ופתאום אחרי 10 שנים שהוא התקרב לרבנו, הוא מוצא את עצמו, מה קורה פה? חשבתי כבר מזמן סיימתי עם הדברים האלה. פתאום חזרים וצפים לו, כל הרע שהוא עבר. פתאום אישונים, הוא מוצא את עצמו, מה השם, בוא'נה, איפה אני? חשבתי כבר אני סיימתי עם זה, חשבתי כבר אני צדיק. מה לי ולדברים האלה? פתאום מדריות, פתאום מה קורה פה? אני זוכר, הוא בא אליי, אמין, מה עושים? מה קורה פה? מאז שהתקרבתי לרבנו, אני לא מכיר את עצמי. בטח, נעים להכיר, שלום עליכם. רבי נחמן, אמרתי לו, מה אתה חושב? קרבת לרבי נחמן למה? שילטף אותך ויגיד לך איזה מאמי אתה? לא, קרבנו לרבנו שיגלה לנו את האמת שלנו. והאמת שלנו היא לא כל כך נעימה. אבל עכשיו יש לנו את הכלים לקבל אותה בכלל. אז זה מתנה. שגילו לך במה אתה לא טוב. גילו לך במה אתה טועה. זכות גדולה. תהיה שמח, אח שלי. תראה איך אני, תראה מה אני, תראה מה עשיתי, תראה איזה רע אני. זה לא רע, אחי היקר. זה באמת המהות שלך. גילו לך את המהות שלך, תתקן עכשיו. גדלת, גילו לך מי אתה. כשהיית ילד קטן אמרו לך על התעודה, איזה יופי, איזה מתוק. שגדלת, אמרו לך, תשמע, זה לא לעניין התעודה הזאת. צריך להביא תעודה כמו שצריך. טעון שיפור, צריך להביא תעודה כמו שצריך. זה לא בגלל שאתה היית טוב ולא, תמיד היית לא טוב. רק עד עכשיו הסתירו לך אתה לא טוב. עכשיו שהתקרבת לצדיק, גילו לך אתה לא טוב הזה. בשביל מה? שתתקן אותו. זה הנחשים והקרבים שבאו. לא סתם רבי נתן אמר, זקן לבן ועדיין ברסלבר. זקן לבן ועדיין ברסלבר. להיות עם זקן לבן ולהישאר עדיין חסיד של ברסלב, חסיד של רבי נחמן. זה זכות, זה התייגעות עצומה. למה? כי כשמתקרבים לרבי נחמן עוברים הרבה מעברים בדרך. אני אומר לכם, אתה יכול להיות, אני אומר מעכשיו, אתה יכול להיות דתי, חרדי, באמת, יעבור על כולם עובר. אין אחד שלא עובר עליו. אבל אתה יכול להיות כזה דתי, חרדי, ואז יהיה נחמד, כאילו. יהיה נחמד, יהיה מעברים, אבל מעברים נחמדים כאלה, וזה. היום אני מתפלל תפילת 18 בערבית. פתאום עולה לי מחשבה. מרוב המחשבה התחלתי לצחוק על עצמי, אמרתי, תראה, ריבונו של עולם, על מה אני חושב? תראה איזה דפוק, כאילו, על מה, איך הגיעה לי המחשבה הזאת לתוך המוח, ריבונו של עולם, איך זה קורה? כאילו, בוא'נה, תשמע, אני בגיל 40, תראה איזה זקן ארוך יש, אני צריך כבר לחשוב מחשבות, רק מחשבות של קדושה. אני יודע מה, לחשוב על המרכבה העליונה. איפה אני בעולם? ריבונו של עולם, על מה אתה מדבר בכלל? אתה יודע, צריך כבר לסיים פחות איזה 3/4 ש"ס, אברך. צריך ללמוד כבר, צריך כבר לדעת את חצי תורה, כבר. איפה אתה בעולם? על מה? לא כדאי לך לחשוב פה, אתה יודע מה יקרה איתי? אתה מבין? אתה יודע מה זה עכשיו? מאיפה זה בא? אח שלי, אתה יכול לקבל חיים פשוטים. אתה רוצה חיים פשוטים? תעלה לישיבה בירושלים, תהיה לך חיים פשוטים ונחמדים, עם כובע וחליפה, ואתה תהיה מאמי ותגמור כל שבועיים מסכת, והכל יהיה בסדר איתך. באמת, באמת, אני לא אומר סתם. יהיה לך טוב, באמת, אתה תרגיש טוב.
אתה מתקרב לרבנו, פתאום אתה הופך להיות איזה סכזופרן של יום גלח ויום מלח, יום שיגעון של נפילות ועליות. יום אחד אני יכול להתפלל, וואלק, אני שם את התפילה של חוני המעגל בכיס הקטן. חוני המעגל פרייר על ידי על ההתבודדות שהייתה לי היום. איזה התבודדות! וואי, איזה בחיות להשם, איזה צעקות להשם, איזה תפילות. ופתאום, אחרי חצי שעה, אתה מוצא את עצמך אמן הרשע. מה קורה פה? איך יכול להיות שמי חוני הפכתי להיות אמן? איך זה נראה? אדוני, זה המעבר של חסיד ברסלב. זה המעבר של חסיד ברסלב. המעבר של חסיד ברסלב הוא מעבר מאוד תזזיתי ומאוד בעייתי. למה? כי צריך לתקן. מאיפה צריך לתקן? מהמנהרות בעזה. צריך לרדת למטה למנהרות בעזה. זה כל המחשבות המטומטמות שעולות לי לראש. אחד שלא מתקן כל כך, אז הוא מתקן מהלונה פארק בעזה. נחמד, כל מיני מחשבות כאלה נחמדות. על כסף, אני יודע מה, על אוכל, כל מיני... אבל אחד שצריך להרים ניצוצות מהביבים, משנים קדמוניות, אז פה צריך לרדת למקום מסריח. מה זה מסריח? למה זה מחשבה מסריחה? זה לא שאתה רוצה את זה, אתה רוצה להיות צדיק, אתה מתחיל את התפילה, אדוני, שפתי תפתח, ופי הגיתי לתך רבון, שהוא נותן לי תפילה בכוונה כמו שצריך, שאני אחשוב רק עליך, שאני אוציא את המילים באמת, שלא יהיה לי מחשבה חיצונה כלל, ריבונו של עולם תעזור. ופתאום, אתה מוצא את עצמך, לא יודע איפה. זה בתאילנד, ההוא בחוף, ההוא באיזה מסיבה אוכל קרטונים על הבוקסה. על הבוקסה הוא רואה את עצמו. כל אחד איפה שמונח, אחי. כל אחד בסרט שהקדוש ברוך הוא מכניס לו, בהניצות שהוא צריך להמשיך, לרדת לאותו המקום, להמשיך אותו משם. אתה צריך לקחת אותך, לעשות לך כל מיני טיולים מטיולים שונים בארץ. ומה העבודה שלך? לא להישאר על הבוקסה, לחזור חזרה לרפאנו. ברחת למנהרה, עשית את הפעולה, לקחו אותך לפעולה הזאת, בעל כוחך, תחזור לרפאנו, תחזור לתפילה. וזה מה שעובר הכי היקר על צדיק, על חסיד, על חסיד אמיתי. חסיד אמיתי, רב צדוק הכהן מלובלין מסביר שיש נשמה של צדיק ויש נשמה של חסיד. נשמה של צדיק היא נשמה שלא יכולה לזוז מארבע אמות של הלכה. היא צדיק, הוא נשמה של צדיק, הוא לא יכול לחטוא. הנשמה שלו לא מסוגלת לתזזיתיות הזאת. היא סגורה, היא מתוחמת. אבל יש נשמה של חסיד, בחינת דוד המלך, שאומר נפשי כי חסיד אני. מה זה חסיד? מה שרב צדוק מסביר. מה זה הבחינה של חסיד? הבחינה של חסיד זה אחד שכל מה שעשו לו מהשמיים, הוא לא יעזוב את השם. אז השם אומר, אפשר להתעלל בו חופשי. זה אפשר להתעלל בו, זה אין בעיה איתו. זה הצדיק, תיזהר, תשמור אותו. תשמור אותו בכספת, אל תיתן לו לחטוא יותר מדי, אל תיתן לו למה זה מסוכן, הוא יברח לך. זה החסיד, ואם הוא חסיד ברסלב, מן דחר שמה. תעלל חופשי, אחי. איזה עליות וירידות. איזה עליות וירידות עד שאתה זוכה לאיזה יישוב הדעת, ככה כמה חודשים, ואתה יכול למצוא את עצמך אחרי כמה חודשים עוד הפעם, בבלגן, ועוד הפעם. שלא יישמע שאנחנו נותנים, לפעמים נשמע, גם לי זה נשמע לפעמים, שאתה כאילו נותן לגיטימציה לתזיזתיות הזאת, לעליות והירידות. לא נותנים לזה לגיטימציה. אף אחד לא רוצה פה שיהיה לו, שהוא יהיה יום מלח ויום גלח, יום אחד מלאך ויום אחד כומר. אף אחד לא רוצה את זה. רק שאתה מתקרב לצדיק באמת, אתה תרצה או לא תרצה, מעבירים אותך דרך המעבר הזה. אז באים נחשים ועקרבים שרוצים לאכול אותך. מה זה נחשים ועקרבים? זה הבחינה הזאת שכל מה שאתה עובר, אחי, הדינים, הנחשים, זה הנחש הקדמוני, העקרבים שרוצים להפריע לך ולאכול אותך ולהרוג אותך בכל העולם, אחי. החילוק הוא שתלוי מאיפה אתה רוצה להמשיך. לאן אתה רוצה להגיע? תלוי מאיפה אתה רוצה, איזה חטופים אתה רוצה לשחרר יותר מהר. יש חטופים שיושבים על הלונה פארק, וקל לשחרר אותם. אז שמה לא צריך לעשות איזושהי עבודה קשה.
שם מספיק שיהיה איזה נפילה קטנה וכבר הניצוץ הקדוש עולה. אבל יש לפעמים שיש ניצוצות קדושה שהם נמצאים במקום נמוך מאוד מאוד מאוד, וצריכים להרים אותם משם. איך ירימו אותם משם? אז בוחרים את הנשמות של החסידים האלה. הנה, זה, בחרתי אותו. תעביר אותו מעבר. ואז אדם עובר כאלה מעברים קשים, אם זה ברוחניות ואם זה בגשמיות, אבל הוא לא עוזב את השם, כי הוא יודע שזה התיקון שלו. ואז מה? הוא ירים ניצוץ ממקום הרבה יותר נמוך. אבל זה בחירה של כל אחד. למה? להתקרב לצדיק. אתה צודק, אבל אחרי שאדם מתקרב לצדיק, אז אחרי שהתקרבת לצדיק, עכשיו אפשר לתת לך עבודה הרבה יותר קשה מאשר אם לא היית מקורב לצדיק. כל עוד שאתה לא מקורב לצדיק, אז לא מראים לך את הנחשים והקרבים. לא נותנים לך יותר מדי עבודות קשות, כי יודעים שאתה לא תוכל להתמודד. אבל כשאתה התקרבת לצדיק, אז יש לך הרבה כוח במפרשים. עכשיו אפשר להתעלל בך. אתה יודע, כל מה שמרימים אותך זה בשביל שתהיה הנחתה יותר מתלבשת. מה שונה זה בני ברק, איש לומד נפש החיים, תלמיד של הגאון מווילנה. הוא איש כשר באמת. מה הוא שונה? אז עוד פעם, אני חושב שהשוני, שאדם שהוא איש כשר באמת, אז המעבר שהוא עובר, הוא לא מעבר תזזיתי, שהוא יורד למקומות נמוכים מאוד. זה מה שהסברנו מקודם, שחסיד ברסלב יכול לעבור ביום אחד אלפים של ירידות בכל פעם. רבי נתן כותב על עצמו שהיה לו אלפים ורבבות התחלות חדשות בכל יום. זה לא עובר על כל אדם. כל אדם שלא מקורב לצדיק לא עובר עליו אלפים ורבבות ירידות על התחלות חדשות. עובר עליו איזשהו משהו כסדר, איזה משהו יציב. אצל רבי נתן זה אלפים ורבבות התחלות חדשות בכל יום. אתה מבין כמה זה לא יציב? התחלה חדשה אתה עושה מתי כאילו יש איזה מעצור, עושה התחלה חדשה, מעצור, אלפים ורבבות התחלות חדשות בכל יום. אז כשאדם מקורב לצדיק הוא עובר הרבה יותר מעברים, ובמעברים האלה הוא מתקן הרבה יותר. רבנו אמר, מורנת פעם אמר לתלמידים שלו, אתם לא רוצים לחזור בגלגול, אתם רוצים להיות צדיקים, ואתם לא רוצים גם ביזיונות. זאת אומרת, בשביל באמת להגיע לתיקון, בשביל באמת לתקן, אתה חייב לעבור את כל המעברים האלה בדרך. אז צריכים להעביר אותך יותר מעברים, אין מה לעשות. מאשר ההוא, שצדיק וירא שמיים ואדם כשר, אז בסדר, אז הוא גם, הכל בסדר, הוא גם יקבל גן עדן. אבל את כל המהלך של התיקון הוא לא יעשה. ולכן יש דיבור נורא עוד של רבי יצחק ברייטר, שהוא אומר שאדם שלא היה מקורב לצדיק, אז הוא צריך לחזור בגלגול בשביל להתקרב לצדיק. אני יודע, זה דיבור מבהיל מאוד, אבל ככה כתוב. מה אני אעשה? זה לא אני אמרתי. ולמה? כי כמה שהוא תיקן, בלי הצדיק, הוא לא תיקן עד הסוף. ואם הוא לא תיקן עד הסוף, אז צריך לרדת עוד הפעם בגלגול, לתקן עד הסוף. כי הוא לא עבר את כל המעבר שצריך לעבור. לא תיקן את כל הניצוצות קדושה ששייכים לשורש נשמתו בעולם הזה. אז צריך לעשות עוד הפעם מהלך. הרב, אין לי שום דבר שלא מכיר את רבנו, זאת אומרת שכולם באו לדור של התיקון עם הצדיק. אמן? שנזכה כולנו להתקשר אליו ושהוא יעשה את התיקונים בשבילנו. אמן? אמן. כולנו רוצים להתעדכן לגמרי, כולנו רוצים להיות יהודים כשרים לגמרי. אבל אם נהיה כשרים אז אנחנו נהיה יציבים. מה? אם נהיה כשרים נהיה יציבים, לא יהיה לנו את ה... לא, כשרים זה לאו דווקא להיות יציבים. כשרים, רבנו, אתם היום לוקחים אותי... תוזתי, רציתי להיות חסיד ברסלב. רבנו כותב בשיחות בשבחי הר"ן, שהוא היה לו הרבה נפילות בכל יום. ככה רבנו כותב על עצמו. שהיה לו הרבה נפילות בכל יום. ככה הוא כותב, עד שהגעתי, לאן הגעתי? למחשבה הזאת שאני לא אעזוב את הקדוש ברוך הוא לעולם. וזהו. והמשיכו הנפילות. גם אני חשבתי שעד כאילו, אתה יודע, עד זה כאילו, זהו, נגמר. לא. לעבור מעברים, כולם עוברים מעברים. רק לעבור מעברים ולא לעזוב את השם, זה להיות יהודי כשר באמת. להיות אדם שלא עובר מעברים והוא בסדר, אז אתה לא יכול לקרוא ליהודי כשר באמת. למה? כי לא התנסית, אחי, לא עברת. לא עברת. זה נקרא תשובה מלאה אבל? לא.
לא. איך יהיה תשובה מלאה? זה נראה תשובה מלאה. אם תיקח אותו לעומת אותו, בעיניים שלך, אתה רואה תשובה מלאה, אבל מה כתוב? ראיתי עליונים למטה, תחתונים למעלה. כי העליונים שראיתי אותם למעלה, חשבתי שהם עשו את כל התיקונים. כשהגעתי למטה, ראיתי שהם לא תיקנו מספיק. דווקא התזוזתי למטה. דווקא התזוזתי כאילו נמצא. התזוזתי שלא עוזב את השם. התזוזתי הזה שלא עוזב את השם ותמיד מייחל להקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני רוצה להיות צדיק. זה בדיוק אחים יקרים דוד המלך עליו השלום. דוד המלך לא היה תזזיתי יותר מדוד המלך. משה רבנו, הכל קו ישר, השתבח שמו לעד. כלום, לא היה לו כלום. צדיק יסוד עולם. אבל דוד המלך זה אנחנו, זה המתקנים של העולם. המתקן של העולם. כל הכוח של משה, של דוד, זה בכוח משה. כל הכוח של דוד, כל הכוח שלנו, זה בכוח הצדיק. בכוח הצדיק אנחנו עושים את הפעולות האלה. מה? דוד המלך, תראו מה עובר. איזה נפילות ואיזה ירידות, ואם זה נפילות מצד הקדוש ברוך הוא שמפיל אותו, ואם זה נפילות מצד עצמו, שהוא מפיל את עצמו, והוא עובר כאלה מעברים וכאלה. אומרת הגמרא, ביקש דוד לעבוד עבודה זרה. תגיד לי, אתה שומע את עצמך? דוד המלך, עליו השלום, כל תהילים. דוד המלך, כל מילה, הספר הכי נקרא בעולם, ככה שמעתי מישהו אמר לי, הספר הכי נקרא בעולם זה תהילים. כי הוא לכל העולם, גם הגויים הם קוראים תהילים. מרוב שדוד המלך עשה כאלה תיקונים, השתבח שמו לעד. וממה הוא בא? מאיפה הוא בא? מה הוא עשה? הוא היה תזזיתי של החיים. הנה יום אחד אני צדיק, וצם הנפשי לאלוהים ליל חי, מתי יבוא ויראה פני אלוהים. ויום השני, הוא יכול לראות את עצמו, פתאום אומר לאביגיל, תשמעי אביגיל, בואי נלך ביחד. אביגיל אומרת לו, תשמע דוד, לא מתאים. פדיחה, במילים שלנו, ככה גמרא מספרת. לא מתאים, מה נכתה לאלוקים ולנו? עזוב אותך, דוד, לא כדאי. אומר לה דוד המלך, אשרייך אביגיל, תודה רבה לה, הצלת אותי מהחטא. אחרי זה הוא מתחתן איתה בקדושה. דוד, תגיד לי, מה אתה נזכר איתך? תגיד לי, מה אתה נורמלי? דוד המלך, אישה נשואה, מה אתה מתחיל עם אישה נשואה? היא אביגיל הייתה נשואה לנבל הכרמלי. זה דוד המלך. ובגלל זה הוא נהיה צדיק. בגלל זה הוא הפך להיות צדיק. בגלל שהוא עבר את כל המעברים האלה ונשאר צדיק. צדיק זה לא אחד שלא עובר מעברים. צדיק זה אחד שעובר מעברים ונשאר צדיק. כי אם אתה לא עובר מעברים, אז ממה יגלה שאתה צדיק? 7 יפול צדיק וקם. בגלל מה הוא צדיק? בגלל שהוא נפל 7 פעמים וקם. אם הוא היה נפל פעם אחד וקם, הוא עדיין לא נקרא צדיק. שהוא נפל 7 פעמים וקם, זה צדיק. פה מתגלה הצדיקות של האדם. אל תיבהל, אחי היקר, מנפילות. 7 זה כל הבחינה של הבריאה הזה. אל תיבהל מנפילות, אחים יקרים, זה המסקנה של הדיבור שלנו. אל תיבהל, אח שלי, יש רבנו בעולם, יש תיקון לכל העבירות בעולם. זה תשובה מלאה. תחזיק בצדיק, כן. ככה רבי נתן כותב. רבי נתן כותב שאדם מחזיק בצדיק, וכל הזמן מחפש לתקן את עצמו. לתקן את עצמו, מחפש לתקן את עצמו. עוד הפעם תשובה ועוד הפעם נפילה, ועוד הפעם תשובה ועוד הפעם נפילה, אבל הוא לא עוזב את השם. הוא לא עוזב את השם. גם כשהוא נפל הוא עדיין, סליחה, השם שנפלתי, אני חוזר אליך בתשובה. זה לא הכתב והשוב, הכתב והשוב. הכתב והשוב זה הוא עושה על דעת לחזור ולחטוא. אני עושה עכשיו והלוואי ויותר אני לא יחטא. הלוואי אני יודע שאני יחטא, אבל הלוואי ואני לא יחטא. ההוא שהכתב והשוב הוא אומר הלוואי, אני כן רוצה לחטוא אחרי זה. אני לא רוצה, הלוואי ואני לא יחטא, הלוואי. זה המציאות שאני לא עוזב את השם. אבל כשבן אדם עושה חטא, יש לו רצון מסוים בכל, כאילו, יש בו משהו. פשוט, לעשות הרע. כן. בטח, ודאי. אם לא היה לו, זה לא היה נחשב כלום, בכלל, זה לא כלום. יש לי רצון לעשות הרע, אבל אני יודע שאני אעשה, ואחרי זה אני עושה תשובה גם. סליחה, השם, שהיה לי את הרצון הרע, מה אני אעשה, השם? סליחה, השם, תן לי יותר מהיום לא לחטוא, השם, בבקשה ממך. בבקשה, אתה יודע איזה נחת רוח זה להשם. שאתה עומד לפניו ואתה אומר לו, בבקשה, השם, אל תיתן לי לחטוא. הוא מתחנן אליך, השם, אל תיתן לי לחטוא. אני מבקש ממך, ריבונו של עולם, אל תיתן לי לחטוא. סיפרתי לכם את הסיפור על נטע גורליק. רבנו סיפר, בלוי יצחק סיפר את הסיפור הזה. היה באומן, אדם, יהודי, ילד בגיל 16, שהתקרב לרבנו.
והיה עובד השם נורא נוראות. באו הקומוניסטים ולקחו, זה היה גזירה נוראית על חסידי ברסלב. באו, לקחו, אם אני לא טועה, 17 אנשים, 17 בחורים, מהסלטה ושמנה של ברסלב, ונעלמו עקבותם עד היום, השם מקום דמם. מי שנשאר מהם זה 2, זה נטע גורלי כזה ועוד איזה בחור. לא זוכר את שמו. אז נטע גורלי כזה לקחו אותו לאן? לסיביר. למה? על זה שהוא עסק ביהדות. הוא עמד נגד השלטון. מה עשה? עבד את השם. אז לקחו אותו לסיביר. אבל בסיביר נתנו לו לעבוד את העבודה הכי מתגמלת בעולם. מה נתנו לו לעשות בסיביר? להסיק את התנור. להסיק את התנורים. הוא צריך להכניס את העצים לתוך התנור. איזה כיף, סיביר. קורמים, 50 מעלות מינוס, 45 מעלות מינוס. והוא בתנור. אבל עלייה וקוצבה. הבעיה שיושבים איתו ביחד, יושבת איתו ביחד, איזה מישהי, גויה, גם היא עצורה בבית הסוהר, ושתיהם אחראים על הזה. אז עכשיו הכל טוב ויפה חם, אבל גם חם באיברים הפנימיים שבגוף. אז מה עושים? אז נטע גורלי כזה יוצא כל לילה ליער הסיבירי, ל-30-40 מעלות מינוס קור, וצועק לאלוקים, ריבונו של עולם, אם אני צריך לחטוא תהרוג אותי, ריבונו של עולם. אם אני אחטא איתה, השם יתברך, לפני שאני אחטא אותה תהרוג אותי. להתאבד אסור לי, אבל להתפלל על זה, למות, אני יכול להתפלל. ריבונו של עולם, אם אתה יודע שאני אגע בה, מלך העולם תהרוג אותי, אל תשאיר אותי בחיים. השם, אני לא רוצה לעזוב אותך, אני מוכן למות ולא לעזוב אותך, השם. אם אתה יודע שאני אגע בריבונו של עולם תהרוג אותי. שבאו לשחרר אותו אחרי המון שנים, אז עשו לו מסיבת שחרור. קמה הנערה הזאת ואמרה, לא ראיתי מעולם צדיק כזה גדול כמו נטע הזה, שלעולם לא נגע ולא הסתכל. אתה מבין מה זה צדיק, אחי היקר? צדיק זה אחד שצועק ביער לא לחטוא, בלב שלו מה אתם חושבים? שלא רצה לחטוא? בלב שלו לא רצה להסתכל. מה זה? אבל מה עושים? צועקים לשם יתברך. צועקים לקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה לעזוב אותך, השם יתברך, אני לא רוצה לעזוב אותך. אני רוצה להיות יהודי כשר, וכל פעם מחדש, אין מה לעשות. אז תגיד את זה לשם. תגיד לו, ריבונו של עולם, לא רוצה לחטוא יותר. לא רוצה לפגום בברית יותר, אני רוצה להיות צדיק, די, נמאס לי, ריבונו של עולם. אין לי כוח לחיים האלה עם פגמי הברית. איך נתן כותב בתפילה אחרי תיקון הכללי, למה לי חיים כאלה? למה לי חיים כאלה? תקובת קוץ התרעלה שתית מצית נפשי, לא רוצה חיים כאלה. אם אתה רוצה להביא לי חיים של פגם הברית, לא רוצה. השם, אני רוצה לעבוד אותך באמת. השם לא שומע. השם כזה מבסוט עליך, שיפיל אותך עוד הפעם, שיתפלל לעבוד הפעם את התפילה הזאת. כזה מבסוט עליך, השם יתברך. מה אתה חושב? הקדוש ברוך הוא אומר, וכי אכפת לי אם תשחט את הבהמה מהעורף או מהצוואר? אכפת לי אם תשחט אותה עכשיו מהעורף, כן? או תשחט אותה מהצוואר. אלא אמרתי ונעשה רצוני. כל הפואנטה שלי זה אמרתי ונעשה רצוני. כל הפרטים, לשחוט אותה מהעורף ולשחוט אותו מהצוואר, הוא מסתכם באמרתי ונעשה רצוני. כשאתה רוצה לעשות את רצון השם יתברך, אז מה שיעבור עליך אתה עושה רצון השם יתברך, כי אתה מחפש לעשות רצונו יתברך. ייקח לו להיות דומיין, אל תבינו אותי לא נכון, השם שלא תצא את הקלה תחת ידינו. באמת תנסו להבין את הדברים בצורה אמיתית, לא בצורה של... כתוב שרבנו כותב שהדיבורים של הצדיק זה זכה נעשה לו סמה, לא זכה נעשה לו סמה מוות, כמו התורה הקדושה. לפעמים אדם יכול לקחת את הדיבורים האלה, יהיה לו סמה מוות, ללכת לחטוא, ללכת לעשות כל... חס ושלום, יש שולחן ערוך, אנחנו חייבים ללכת לפי שולחן ערוך, וכל מה שאנחנו מדברים זה בדיעבד, שכבר אדם הגיע למקום שהגיע, רק שלא יש להם מזלניקס, וימשך לנפילה, אדרבה שעכשיו יקום מחדש. כל מה שאנחנו מדברים עכשיו זה בעצם שנקלעת, לא מתוך רצון, אם היו מכניסים את נטע גורליק, מרצון לעולם לא היה נשאר איתה. רק כבר אני איתה, אז מה אני אעשה עכשיו? אז אני אצעק לשם. אחרי זה הוא בא לרב לוי יצחק, כשהוא חזר לאומן, אמרתי, דרך רב לוי יצחק,
אם לא היה לי את העצה הזאת של ההתבודדות, אם לא הייתי מקורב לרבנו, לעולם לא הייתי יכול לעמוד בזה. לעולם לא הייתי יכול לעמוד בזה. השערה עושה לך את התמר מתוק. מה זה תמר מתוק? מה זה עושה לך תמר מתוק? שם יעזרנו על דבר כאבות שמו. אומר רבנו, אומר לו אדם היער, עד שאתה מתפעל מהנחשים והקרבים, איך תבוא לבית שלי? תראה את הבית שלי. הבית שלי נמצא בין השמיים לארץ, באוויר, בעמוד באוויר. מה זאת אומרת שהבית של הצדיק נמצא באוויר? והראו את ביתו שעומד באוויר, ואיך תכנוס בביתי. והלכו עם אדם היער הנ"ל והעביר אותם בשלום, והכניסם לביתו והאכילם והשכם והלך לו. רבנו כותב שהצדיק, משה רבנו עולה בגימטריה 345 ושמד בגימטריה 344 ורצון בגימטריה 346. זאת אומרת, יש לנו רצון 346, יש לנו למטה את השמד 344, ומה שמחבר בין הרצון לבין השמד זה משה רבנו שהוא 345. מה זה הרצון? הרצון זה העיל, הרצון זה השמיים, הרצון זה העלייה. השמד זה העולם הזה, זה הירידה, הנפילה. ומה שמחבר לי בין העלייה לבין הירידה, מה שהופך לי את הירידה לעלייה ואת העלייה לירידה, זה רק הצדיק. ולכן הבית שלו הוא עומד באוויר. אפשר לדבר מזה עוד הרבה, ניקח נקודה אחת, אפשר לדבר מהנקודה הזאת של הבית עומד באוויר, אפשר להתפרס להרבה נקודות. אבל ניקח נקודה אחת. משה רבנו יודע לקחת את הארץ, את השמיים, ולהוריד אותם לשיא הארץ. רבנו כותב שהעבודה של הצדיק היא איה ומלוא. מה זאת אומרת איה ומלוא? יש שתי פסוקים. איה מקום כבודו להריצו. איפה? איה זה איפה? איפה המקום שלו להריץ אותו? איפה אני משבח אותו? ויש פסוק אחר שאומר לך, מלוא כל הארץ כבודו. כל הארץ מלאה בכבוד. אז תחליט. איפה הכבוד שלו? או הכבוד שלו מלא את כל הארץ? מצד אחד, איה, זה איפה הכבוד? אין כבוד. לא מוצא אותו. הוא נעלם לי. מצד שני, הפסוק הבא שני אומר, מלוא כל הארץ כבודו. הכבוד של הקדוש ברוך הוא נמצא אצל כל הארץ. אז אומר רבנו, זה שתי עבודות. לצדיק, שבא צדיק לרבנו, אז הצדיק אומר לו, איה, אתה חושב שאתה כבר מכיר את השם, אתה כבר יודע מה זה השם, איה מקום כבוד על הארץ, איפה השכבה של השם מתברך? למה אתה בכלל יודע מה זה השם מתברך? אבל שהצדיק בא אליו אדם נמוך, מה הצדיק אומר לו? מלוא כל הארץ כבודו. איזה יופי, זה העבודה של הצדיק. וצדיק שלא יודע לעשות את העבודה הזאת, הוא עדיין לא צדיק, ככה רבנו כותב. הצדיק צריך לדעת איך להוריד את הגדול ואיך להעלות את הקטן. איך להגיד לגדול שעוד לא התחלת, ואיך להגיד לקטן של אשריך מה טוב חלקך. היה לרבנו הקדוש תלמיד נור הנוראות, אחד מהגדולים של רבנו, שרבנו השאיר לו אחרי מיטתו את העסק בפדיונות. רבנו היה עושה פדיון, רבנו אחרי מיטתו השאיר לו את העסק בפדיונות, קראו לו רבי יהודה. אחרי מיטתו של רבנו, הוא היה עולה לציון אצל רבנו, היה מדבר עם רבנו כאילו רבנו חי וקיים. זה רבי יהודה לזה. כאילו רבנו חי, ממש, מדבר עם רבנו הכל, כל מה שרוצים שואלים אותו, אומרים לרבי יהודה, לך לרבנו, רבנו אומר הכל. פעם אחד, הבן של רבי נתן והבת של רבי נפתלי, שהם היו חברים טובים, הם רצו לחתן ביניהם. אמרו, נשאל את רבנו. איך נשאל את רבנו? נעלה את רבי יהודה לרבנו. אמרו לרבי יהודה, לך לרבנו. אז רבי יהודה חזר, אמר להם, רבנו אמר, עד שיש לי שתי חברים טובים, גם אותם אתם רוצים להפריד. זאת אומרת, שאם הילדים שלהם התחתנו, כנראה יהיה ביניהם פירוד. מזה הבינו שלא צריך לעשות ביניהם שידוך. כל פעמים הוא היה מדבר עם רבנו ממש. הוא היה גר בדשיב. דשיב, רחוקה מדוידקה, באותו זמן רבנו לא היה בברסלב, רבנו היה במדוידקה. דשיב רחוקה ממדוידקה המון קילומטרים. ורבי יהודה הוא היה רבה, לא היה אדמו"ר, אבל כן היה רבה, היה לו תלמידים שהיו שומעים לקרוא. אחד מהתלמידים היה צריך ללכת לחמתו, לחמיב, לגור אצלו, ואיפה חמיב היה גר? במדוידקה. אז לפני שהוא הלך, רבי יהודה אמר לו,
דיר בלק. יש במדיבית כאיזה רבה חדש, רבה צעיר חדש. תיזהר להתחבר אליו, שלא יהיה טעויות. אל תתחבר. מפורסמים של שקר, יש מלא, והזהיר אותו. הוא הגיע למדיבית, כן? כמובן שהוא שמע לרבה שלו. התרחק מרבי נחמן. לא רצה להיות בקרבה. אבל הוא, לא היה לו הרבה זמן ילדים. והוא כבר, כאילו, רוצה להיוושע. אין ברירה, הלך לרבנו. כשהלך לרבנו, איך אומרים, נגעת נסעת. קרב לרבנו, ולמד את העצות של רבנו, ואת התפילות של רבנו. עבר זמן, חזר לדשי. הגיע לדשי, רואה את רבי יודל. רבי יודל רואה אותו, מה זה תפילות? יש תפילות בהתלהבות, כמו חסידי ברסלב. תפילות בהתלהבות, במחיאות כפיים, צועק בתפילה, מתפלל בחיים. אני הכרתי אותו איזה אחד לא בקושי למלם, לא מדבר, מה קרה פתאום? אמר לו, תגיד לי, מאיפה הבאת את זה? אמר לו, את חטאי אני מזכיר היום, אתה רואה בזה שאמרת לי לא להתקרב אליו? וואי, מה זה להתקרב אליו? יהודון אמר, ככה? איזה איש שמת. עכשיו אני הולך אליו. רבי יהודה ורב שמואל אייזיק הולכים, מה זה, מתחילים ללכת לרבנו ברגל, התחילו ללכת, עד שבדרך הזכירו עגלות, הגיעו לרבנו. הגיע לרבנו, רבי יהודה נכנס, מסתכל על רבנו, רבי יהודה עכשיו, אדם גדול, לא, ילמדנו רבנו דרך בעבודת השם. רבנו מסתכל עליו, לדעת בארץ דרכך, והכניס ברבי יהודה כזה יראה, כזה פחד, שרבי יהודה לא יכל לעמוד בפני רבנו, ברח מהחדר. רבנו רצה להגיד לו, הוא בא בתור רבה, בתור גדול, תלמד אותי דרך בעבודת השם. אז רבנו אמר לו, לדעת בארץ דרכך, אתה עדיין כל כולך שקוע בארציות, אתה רוצה כבר דרך בעבודת השם? אתה כל כולך שקוע בארציות, אתה כל כולך מלא בגשמיות. עוד הפעם, רבי יהודה יצא מהחדר מרוב הפחד, חזרה. עוד הפעם אמר לרבנו, לדעת בארץ דרכך. עוד הפעם רבנו הכניס עליו פחד. בפעם השלישית רבי יהודה הבין את המהלך. בא לרבנו עם ראש מורכן, ומאותו יום נעשה חסיד גדול של רבנו, שרבנו היה צעיר. רבי יהודה היה מבוגר מאוד יותר מרבנו. רבי יהודה התבטא לרבנו כאפרא דארעא. זה הבחינה שלמדנו היום. של מה? של איה. שבא אליו אדם גדול, הצדיק, מה הצדיק עושה לו? הוא מוריד אותו מהשמיים. הבית שלו הרי איפה הוא? בין השמיים לבין הארץ. הוא לוקח אותו מהשמיים, מוריד אותו לארץ. איפה אתה עוד לא התחלת לעבוד את השם? על מה אתה מדבר? שבא לרבנו אחד פשוט, שבקושי עבד את השם, בקושי הוא היה טוב. אז רבנו אמר לו, אשריך, אתה לא יודע איזה טוב אתה עושה, אתה לא יודע כמה אתה יקר, כל דיבור שלך הוא יקר, וכל כך חיזק אותו, וכל כך שימח אותו. למה? זה המלוא. לאדם הנמוך אומרים לו מלוא, לאדם הגדול אומרים לו איה. זה העבודה של הצדיק, להוריד את השמיים לארץ, להוריד את הארץ לשמיים. אפשר להסביר עוד נקודות, שהוא בחינה שיודע לקחת לך את הארציות, את הכוס מים האלה, ולהפוך אותם להיות גשמי, להפוך אותם להיות רוחניים. זה הנקודה של הצדיק, להרלות אותם. רק נסיים את הנקודה הזאת. והלך עם האדם היער הנ"ל, והעביר אותם, לא כתוב איך הוא העביר אותם, אבל הוא העביר אותם בשלום. אתה לא יודע איך זה קורה. אין אפשרות להסביר לך איך זה קורה. איך זה קורה שאתה עם הצדיק הצלחת לעבור את כל את הנחשים, את העקרבים, איך זה קרה? לא יודע איך זה קרה, אבל זה קרה. זה קורה. כל אחד שהתקרב לרבנו, הוא לא יכול להסביר לך באמת, בוא'נה, איך פתאום, איך הפכתי למה שהפכתי? אתה יודע איך הייתי לפני כמה שנים? איך הפכתי? לא יודע, קרה. השתבח שמו לאמונה בצדיק. הכניסם לביתו והאכילם וישכם והלך לו. למה והלך לו? זה הגדולה של רבנו הקדוש. רבנו הקדוש לא לוקח את הבחירה. נותן לך בוסט של אור, באת לרבנו הקדוש לאומן, נזכה בעזרת השם כולם לבוא לרבנו באומן, בפרט בראש השנה, באת לרבנו הקדוש, רבנו נותן לך איזה בוסט של אור, מחיה אותך, מכניס אותך, מנער אותך, סלמה, תתחיל לעבוד לבד. מה אתה חושב, שכל יום אני אבוא אליך יעשה לך קוד שיפונצ'י? והלך לו. הצדיק לא רוצה אותך כל היום. מה לעשות לזה? לא, תעבוד לבד, תחפש את הרצון שלי, תחפש מה אני רוצה, מה אתה חושב, אני אגלה לך בליקוטי מוהר"ן הכל?
כל הזמן אביך אומר לי, למה הוא לא כתב? למה הוא לא כתב? שיכתוב לנו מה צריך לעשות. אם הוא היה כותב מה צריך לעשות, אז הוא כל היום מאכיל אותנו גרבר. כך מאמי. כל היום היית איך תצעק על זה ביער? מה זה גניחה? מה זה הנחה? מה זה צעקות? מה זה מתבודדות? מה זה? תצעק על זה ביער. דיבור של אמת היום למדנו. תצעק, תדע, מה זה דיבור של אמת? הנה אני עכשיו מדבר באמת. מה זה דיבור של אמת? והוא אומר, ולוואי, וכל ימי חייו של האדם ידבר דיבור אחד של אמת. אני לא מדבר באמת, מה אני שקרן? לא יודע, לך צעק על זה בשדה. צעק להשם, שיסביר לך את התורה הזאת. אתה תשמע כאלה חידושים ממנו יתברך. כאלה חידושים עד אין סוף. זה הבחינה של הצדיק שהוא נותן לך והלך לו. איך תתברר אחי היקר? נזכה כולם להתקרב לרבנו הקדוש באמת. נתקרב לכם בדרכי עצותיו הקדושות באמת. נזכה שלא תצא תקלה תחת ידינו ריבונו של עולם, וכולנו נתחזק ונתעורר לעבודתו יתברך באמת. נזכה בעזרת השם יתברך לכל מלידי מתה ברוחניות וגשמיות. כל עמך בית ישראל לחזור בתשובה שלמה ואמיתית. תקרב להשם באמת, תקרב לרבנו הקדוש. שהחטופים יחזרו הביתה לשלום. כל עמך בית ישראל, אמן כן יהי רצון.